בדיוק! אוקיי. לא, תעזוב את זה! נו, תשים שם, תחזיר את זה. תחבא. אחרי זה נחזור לפה. מוכנים? אני חתול! אני אמא שלך. בטח. אני השופט. ואנחנו כוח פי.ג'יי! אוי לא, השחור הרשע הגיע! תברחו מהר, תברחו! תברחו! אוי לא, אנחנו בסכנה גדולה. אוקיי, תקשיבו, יש לי רעיון. השחור הזה פושע ממש חזק ואנחנו צריכים להיזהר. אני אומר, בואו נלך לדולפין החלומות והוא ייתן לנו עצה ויגיד לנו מה לעשות. מוכנים? בואו מהר. בואו מהר. אוי לא, השחור פה! אוי לא, הוא כזה מהיר. רגע אחד, עצור. בואו מהר חברים, הוא עדיין לא הגיע. ירוק, איפה אתה? באמא שלך, בוא. טוב. הוא עדיין לא הגיע. בואו נשאל את דולפין החלומות, קדימה. מה אתה אומר? דולפין החלומות. פאק, הוא אומר לברוח. בוא לפה. אני ניגה. לא,